כשאדם מתפלל 18, הוא חייב לעצום עיניים כדי שהמציאות שרואה מול עיניו, אנשים זזים, הולכים, תמונות, לא יוציא אותו מהמיקוד, לראות את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לראות את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא עם עיניים פתוחות. אתה חייב להתמקד עם עיניים פנימיות רוחניות ולראות את את נוכחות השם, ממלא את הגאולה שאתה מתפלל עליה. אותו דבר רבי שמעון, היה צריך להיות במערה סגורה 12 שנה ועוד 12 חודש, כדי להתמקד, לראות את נוכחות השם בעולם, ולראות את הגאולה העתידית שמתוך כך קיימת. שאם לא כן, שאם הוא לא היה שם, המציאות הייתה מסמת חשלום את עיניו. ולכן רבי שמעון היה כולו כזה אור, וכותב רבי יהודה בזוהר, שכשאנחנו עומדים ליד רבי שמעון, נפתחים לנו כל מעיינות החוכמה, הכל מאיר פתאום, הכל ברור. כשאתה מסתכל מנקודת המבט שלו, כל המציאות ברורה. גם אנחנו, לא כמו רבי יהודה, אבל כן ממשיכים בדרך הזאת, באים לעמוד ליד רבי שמעון, כדי שיפתחו לנו כל מעיינות החוכמה. הכל יהיה מואר, הכל יהיה זוהר, הכל יהיה נהיר. יהי רצון שמתוך המבט הזה נזכה לגאולה קרובה במהרה, אמן ואמן.